נציגויות משרד החוץ קיבלו הנחיה להעלות הנושא בכל פורום אפשרי. הפעלנו עיתונאים זרים ומערכות עיתונים בעולם, ואפשרנו לנציגי משפחות שבויים ונעדרים לצאת לחוץ לארץ לפעול שם. התעללות ועינויים שעברו כמעט כל השבויים שחזרו ממצרים. תנו שיהיו בכם חמלה או רחמים. חילופי שבויים יהיו הנושא הראשון שנדון בו אם תתקיים ועידת ג'נבה במסגרת ועידת ג'נבה עם הסורים. אני שומע מה שאתה שואל ואני משיב לך, אדוני, זה לא יותר מקריאת ביניים. אז אתה שואל מה החלטנו, אני אומר לך מה החלטנו. אנחנו רוצים עוד ונעשה את הכל כדי שיוחזרו קודם. רוצים עוד ונעשה את כל מה שבידינו בעניין זה.